לא הבנתי מה זה הפרצוף שהיא עושה לי. ואז קלטתי. זה בדיוק הפרצוף שלי כשאני עושה. סליחה. איך זה הגיוני? שהיא רק בת 10 חודשים, וכבר דומה לי ברגעים כאלה. אבל זה לא נגמר שם, זה מתחיל בפרצוף קטן, ממשיך בחיוך, נגמר בזה שאני עושה בדיוק מה שהיא רוצה. כל פעם. חשבתי שאני אהיה האבא הקשוח, זה שאומר לא. בפועל, היא מסתכלת עליי, ואני נמס. יש מישהי קטנה שפשוט גנבה לי את הלב. ואתה נותן לה, בשמחה. ואז מגיע הרגע האמיתי. היא בוכה, יפה, רעבה, ואתה מנסה, אני באמת מנסה. ואז אמא נכנסת, לוקחת אותה, שנייה אחת והכל נרגע, הכל. כאילו לא קרה כלום. ואז אתה מבין, התפקיד שלך כאבא זה לא לדעת הכל, זה להיות שם, להצחיק אותה, לתת לה חיוך, להיות הרגעים הקטנים שלה, ואז להעביר אותה לאמא.